שלום, קוראים לה יהל, היא בת 2 וגרה בירושלים. ואיך קוראים לכם? איך? היא לא שומעת. לא, היא לא שומעת, גם אם תצעקו, יהל לא תשמע אתכם. כשנולדה היא הייתה התינוקת הכי מתוקה ויפה בכל המחלקה. אבל אחר כך, בגיל חודשיים, אמא של יהל שמה לב שמשהו לא בסדר. ההתעלמות שלה מקולות בסביבה הדליקה אור אדום. מהר מאוד הפך האור האדום לשריפה כואבת. יהל, ילדה חייכנית ומקסימה, לקוית שמיעה. איך היא תלמד? האם תהיה מסוגלת לדבר? כשלב בוכה, רק אלוקים שומע, הכאב עולה מתוך הנשמה. כן, יש לה סיכוי. תודות לטכנולוגיה מתקדמת ולשיטות חדשות היא יכולה לגדול כמו כל ילדה אחרת. היא יכולה לשמוע. כדי שהסיכוי הזה יהפוך למציאות, היא זקוקה למכשירי שמיעה. כמה עולה מכשיר שמיעה? 25,000 שקלים, לא פחות. זהו הסכום שמפריד בין יעל לעולם של צלילים, עולם של דיבורים ולחישות, של אבא ואמא שקוראים לה בשמה. קופות החולים מממנות אחוז קטן מאוד מהסכום הזה, וכשהוא מצטרף לים סוחף של הוצאות עבור בדיקות, טיפולים ופגישות עם רופאים, הוריה אינם מסוגלים לשלם אותו. בעיניי דמעה, הלב בוכה בשקט, וכשהלב שותק, הנשמה זועקת. יעל ילדה שמחה ואוהבת את החיים. תנו לה לשמוח תמיד. היא רוצה מכשיר שמיעה, הוא השער שלה לעולם. שער לצחוק, לאהבה ולאמונה. יעל רוצה לשמוע מוזיקה. גם היא אוהבת צלילים שמחים ומקפיצים. יעל רוצה לשמוע סודות לוחשים באוזן. יעל רוצה ללמוד ולהיבחן, לעלות כיתה ולהצליח. היא רוצה להיות כמו הילד שלכם, כמו אחים ואחיות שלה, כמו ילדה שמחה של הקדוש ברוך הוא, אבא של כולנו. אתם שומעים את הילדים המקסימים שלכם, אתם שומעים דפיקה בדלת, ומקשיבים בעונג שאין דומה לו, לכל הצחוק הנשמע בביתכם. תנו את העונג הזה גם ליהל. היא חכמה, היא אוהבת, והיא מסוגלת להכל, אם רק תיתנו לה לשמוע. הלו, מישהו שומע? יעל רוצה לענות בקול גדול, אני, ולא רק היא. מאות ילדים לקויי שמיעה מקבלים בבית של שמה קולנו את כל מה שהם זקוקים לו. תמיכה, ייעוץ, הדרכה וטיפוח. אבל הם זקוקים גם לכם. הם רוצים לשמוע. אם הם יפרחו או ינבלו, אם הם רק יהיו או גם יחיו, אם הם ישקעו או יעופו, זה תלוי בכם. הכאב